ניתאי אלבוים איתנו, וגם מעיין פרילוק, שני חברים טובים. בוקר טוב. נשמע? בסדר גמור. מה חפרת ברשת? מה חפרת המון, אבל באתי בסוף עם כמה בודדים. טוב, אירוע פרישה זה דבר מאוד מרגש, נכון? דמיינו לעצמכם. אני אגב מאוד מבסוט, כי אחר כך במוצ"ש בצינור אני רואה פולו למה שהיה כאן. מה שהיה פה. אז אנחנו הראשונים. בטח, תמיד. לפעמים. בכל אופן, אירוע פרישה זה דבר מרגש. אתם ככה עומדים על הפודיום, נכון? מקריאים נאום שהכנתם מבעוד מועד. החברים לא הגיעו. ניסינו עדיין, אני מתנצל. לא זכור לנו. תנסה לדמיין את עצמך. החברים מגיעים, הקהל הגיע, ואז משום מקום מגיע גם מישהו אחר, ילד קטן, שגונב לכם את כל ההצגה, כי זה בדיוק מה שקרה לשחקן הכדורגל של צ'לסי. זה ראינו אתמול, כאן. אוי, זה יפה, כן. תדע. משהו. פה מודל הקהל, ואז... אגב, זה אפילו לא היה הבן שלו, כן? זה הבן של השוער המחליף. בדיוק. והקרדיט לאלי רכלין שראה את זה אתמול כאן לראשונה, אבל בהחלט יש מקום לחזור על זה. סיכום שבוע. שים לב, הוא מתקרב לשער, חוכך בדעתו. רגע, עכשיו זה לא נגמר עכשיו, בואו לא נוריד את זה, רגע. ואז הוא מסתובב. מרד. סיינים. איזה חמוד. מעולה. טוב, רואים שהוא רואה הרבה כדורגל בבית, אין מה לעשות. בהחלט. טוב, זה מישהו שכן רצה לגנוב את ההצגה, אבל מה אם יש ילד אחר שלא רוצה לגנוב את ההצגה? ילד שנראה לי היה שמח לא לגנוב אותה. במילים אחרות, אני לא יודע איך נראתה התספורת שלו לפני כן, מה שבטוח את התוצאה הוא פחות אהב. חידה? Haircut, yeah, dude? Well, look in the mirror. Tell me what you think. Look in the mirror. The one that you looked at. Wow, I like it. זה נראה כמו משהו בצבא המקצועי של פייגלין, לא? האבא שלו אמר שהוא סיפר אותו. לא, אבא שלו אמר בתגובות שהוא ביקש ממנו להוריד עוד ועוד ועוד, הוא לא רצה, אבל אז בסוף יצא משהו שהוא... חמוד. בתור ההורה היחיד כאן. טוב, זה יפגע, זה ידופי, זה יצמח עדיין שלי מספרים ילדים הצרות בבית? שלו. זאת אומרת, זה קורה? אתה מספר אותם בבית או ש... לא ככה, גם אתה מוריד טלטל. טוב, ועכשיו לסיפור אינטרנטי חביב, אבל... זה ממש הקיץ של אביה. כן, לגמרי. שם זה היה יותר עצוב. הרבה יותר. זאת הייתה בת. טוב, תעזוב את ענייני כן. טוב, סיפור בשני החלקים. למי מאיתנו לא היה גיבור ילדות? פעם היינו ככה תולים פוסטרים על הקירות, או אני זוכר, אני הייתי גוזר כתבות ושמו אותם בניילונית. היום לא צריך את כל זה, פונים בטוויטר, שולחים בפייסבוק, או פשוט מזמינים דרך היוטיוב את הסלב האהוב עליך לבוא איתך לנשף הסיום. מי? דוויין וייד. אוקיי. Hey Dwayne Wade, my name's Nicole. My senior prom is coming up and I have everything set for a perfect night except for one thing, a perfect date. So since you're my favorite basketball player, I was wondering... כן, דוויין וייד שחקן מיאמי, באמת שחקן מעולה. גדול. הוא הגיב לה? אז זהו, זה בדיוק יהיה החלק השני שלנו. התחיל הפרום? גול! תשקיע, קאטים היו קצת ארוכים, אבל בסך הכל בסדר. רגע, אז היא הולכת לפרום. אז היא הולכת לפרום, והיא הזמינה באמת את דוויין וייד. רגע, שנייה, תראה, כן. אנחנו צריכים גם סיום. אז זה באמת לא פעם ראשונה, בדרך כלל הסלבים לא ממש מתייחסים, ואם כן רק באיזשהו כמה צפיות היא קיבלה? הוא הרבה... אז לא נותר לו אלא להתייחס. לא, אבל אחרי שהוא התייחס, הוא לא רק התייחס, הוא גם החליט למתוח אותה קצת, ואת הסוף תראו לבד. אוקיי. It's okay. די, תכף נפתח את הדרך והוא מגיע. זה לא קצת בעייתי מבחינת הגילאים, סליחה שאני ככה... בסך הכל הגיע לריקוד. נו, באמת. לא לפחד. חבר'ה שמחות. משביץ שמחות אמיתי. ייי. האיחוד. גם בא עם פרחים, תראה איזה ג'נטלמן, חליפת... אגב, עכשיו זה תקופת, אני הבנתי שזה תקופת מסיבות הסיום, והנשפים אצל היהודותניקים, אז אפשר ללמוד תמיד. כן, טוב, ככה, סיום, בעלי חיים זה בעצם הגיבורים הגדולים של הפינה שלי, גם בכלל של האינטרנט, ושימו לבד, עכשיו היום, עד היום אני לא שידרתי, עד עכשיו היום לא שידרתי אפילו לא חתולה. זה נכון. ולכן אני הולך לשנות את המצב הזה, אז השבוע רץ בפיד שלי סרטון באמת מדהים, שלוקח לא רק חתולה ולא רק כלב, אלא בכלל את כל בעלי החיים באשר הם, דברים מדהימים שהם עושים, מי שרוצה את כל הסרטון פיד בחפרשת.
נכון? יכול להגיע לחפירה, שאתה יכול לפנות אליי, סרטון מדהים, מהמם, בבקשה. זה לא חתול. חתול גדול. צילומים מושלמים. וואו. זה יופי. אני לצערי נאלצתי לערוך אותו מאוד, ולכן הסרטון המקורי הרבה יותר טוב. אוי, זה אדיר. כלב שגולש. זה הכל כמובן קטעים ויראליים. לא הבנתי, זה נערך בארצנו או שזה נערך איפשהו? לא, זה בעצם סרטונים בחלק ויראליים שנלקחו מכל העולם, ויש קבוצה שקוראים People are Awesome שלקחו עכשיו ועשו את אותו דבר שהם עושים על אנשים, שגם שידרנו בעבר, עשו את זה רק על בעלי חיים. סרטון המלא, 5 דקות. ניתאי, תודה רבה.